דקות, אבל הוא נותן חומרים, את כל החומרים בצורה ממש מובנית טוב ומאוד מסודר וקל להעביר את זה. יוי, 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 יוי. טוב, יש עוד מישהו ככה שרוצה לשתף? אז, בואו נסגור מיקרופונים רק, ואתם מוזמנים כמובן לשאול בדרך כל מה שאתם רוצים לדעת, וזה בסדר לפתוח ולסגור כדי שנוכל גם להתקדם. אז בוקר טוב לכל מי שהגיע עכשיו, מזי, ואנחנו מתחילים. הבינה מלאכותית היא בעצם, כמו שאתם רואים אותה, היא בינה מלאכותית, אבל היא גם מבינה. את המם הזאת הוספתי ככה, כדי שאנחנו נראה, נסתכל על זה גם מהצד השני, כמו שאתם גם ציינתם, היא גם מבינה משהו. ושימו לב לזה, זה ציור של הבינה המלאכותית. זה תמונה של הבינה המלאכותית. היא יצרה אותה. זה דבר, כמו שאתם אומרים, זה דבר כל כך פשוט. רק להגדיר נכון, ואנחנו מקבלים תמונה מדהימה, מקורית, יפה, שאנחנו יכולים להיות גאים בה וגם להשתמש בה אחר כך לצרכים שלנו. ומי שאומר היום, אין לי זמן להתעסק בבינה מלאכותית, אין לי זמן להיכנס, אין לי זמן לראות, אין לי זמן ליצור, אז בעצם הוא מפספס, וכמו שאמרה כאן מישהי, אם אתה לא זורם עם הגל, אתה נשאר למטה, כמו עם כל דבר אחר, וזה מתקדם ברמה יומיומית, וזה פשוט מדהים. בואו נסתכל רגע כאן איך הכל התחיל. למעשה, הבינה המלאכותית קיימת מתחילת שנות ה-50, לא קראו לה בינה מלאכותית. בעצם היא התפתחה יותר ב10 שנים האחרונות, ואז בעצם חלה ההתקדמות הטכנולוגית שאפשרה את הזינוק של הבינה המלאכותית. ומה זה בעצם ההתפתחות הטכנולוגית? זה כוח המחשוב. אתם יודעים, מי שלמד פעם, לפני 50 שנה, 40 שנה, תכנות, ראה את המחשבים בגודל של הבית שלכם בערך. ועם הזמן המחשבים התכווצו והיכולות שלהם גדלו משמעותית. וככה לסבר את האוזן, לכל אחד מאיתנו יש כרטיס גרפי במחשב, שהוא יכול לעשות בערך 100 טריליון חישובים בשנייה אחת. וזה אומר המון. גם נושא של עיבודי שפה, גם נושא של מידע, גם נושא של, אנחנו תכף נדבר על כל הדברים האלה, איך הכל מתנקז למשהו מאוד ייחודי בבינה המלאכותית. למעשה, בעבר שיחקו שחמט והתאמנו כבר, אז היה פה משהו מהבינה המלאכותית. כשהבנקים גילו שעושקים אותנו וגונבים לנו כספים מהחשבון, זה גם משהו משם. כשעשו סטטיסטיקות ואמרו שיש מחלות מדבקות וצריך לעשות, וקיבלנו הוראות כאלה ואחרות, זה גם בא משם. אבל בשנים האחרונות, בעשור האחרון, דברים השתנו בצורה משמעותית. אז מה זה בעצם בינה מלאכותית? זו טכנולוגיה שמדמה יכולות אנושיות כמו למידה. אנחנו מלמדים אותה. אנשים בעולם מלמדים את הבינה המלאכותית, והיא מקבלת החלטות ומאבדת מידע בעזרת הנתונים שהיא מקבלת כל הזמן מהמון אנשים מסביב לעולם. היא מבוססת על אלגוריתמים מתקדמים ומאגרי נתונים גדולים מאוד, שמאפשרים למערכת ללמוד ולשפר את הביצועים ללא התערבות ישירה של אדם. משהו נעשה שם בפנים, ואנחנו לא מתערבים, אנחנו פשוט מקבלים. בואו נסתכל רגע אחד, מה זה בעצם מכונה, ומה זה הבינה המלאכותית. אם אנחנו מסתכלים על הכספומט, למשל, שהכרנו, אז המטרה שלנו הייתה לבצע פעולות בנקאיות באופן אוטומטי, בלי להיכנס לבנק. היכולת למידה, הוא לא לומד, הוא לא פועל לפי הוראות קבועות, הוא פועל לפי הוראות קבועות, יש לו את ההוראות מה הוא מסוגל לעשות, והוא לא לומד. זה מה שהוא יכול לעשות.
הנושא של הגמישות הוא מוגבל לפעולות מוגדרות מראש, והוא פשוט. לעומתו, הבינה מלאכותית היא מחקה אינטליגנציה אנושית, ולכן היא נקראת כמו שהיא נקראת בינה מלאכותית. יכולת הלמידה הוא כל הזמן משתפר, באפס זמן הוא משתפר. נו, והגמישות, הוא יכול להתאים את עצמו למצבים חדשים, ואנחנו נראה, נדגום אותו עוד מעט בכמה דברים. מורכבות, הוא מאוד מורכב והוא מתוחכם מאוד. מה שיפה בו אבל, שהוא בא לקראתנו, הוא עושה לנו המון דברים טובים, הוא גם עושה לנו דברים פחות טובים, אבל לא נדבר על זה עכשיו, הוא מקל עלינו את העבודה. וכשתדברו עם הבינה המלאכותית, הוא תמיד יהיה לטובתכם, הוא החבר הכי טוב. הוא מאוד מנומס, מאוד מכיל, ויכול לתת עצות טובות. אנחנו נדגום אותו גם בעניין הזה. מי אמר לראשונה, שהוא גבר? כן, בבקשה, לא שמעתי? עדנה? מי אמר שהוא גבר? אה, זוגיתה. יכול להיות שלא, אבל לא יודעת, זה משהו מושרש בנו. אוקיי. לראשונה בהיסטוריה יש לנו מערכת שיכולה להבין אותנו, להתאים את עצמה אלינו ולסייע לנו, וללא תמורה. ולא צריך, אפילו את יכולה להגיד לה תודה, את יכולה גם לא, הכל בסדר. זאת הבינה המלאכותית, והיא כאן בשימושים היומיומיים שלנו, והיא הופכת למרכזית יותר ויותר, והיא משנה את האופן שבו אנחנו עובדים, שבו אנחנו לומדים, שבו אנחנו יוצרים. ואמר לי חבר טוב שנמצא כאן עכשיו בקבוצה גם, הוא לא מבין איך הסטודנטים שלו השנה פתאום העלו את ההישגים שלהם ברמה מאוד מאוד גבוהה. וזה החוכמה היום לכל המרצים לדעת מאיפה הסטודנטים מביאים את הדברים האלה. כי הכל כתוב. וככל שהזמן מתקדם גם אנשים מרגישים שהם מיותרים, אפשר ללמוד הכל, אבל זה לא בדיוק ככה. אני רוצה להראות לכם כאן, רגע, לא זה, למידת מכונה. מה זה בעצם למידת מכונה? היא מחקה את מבנה המוח. אם מישהו מבין בנושא של המיקרוביולוגיה והתפקוד המוח, המחשב עובד באופן קצת דומה. והוא מאבד את השפה הטבעית למחשבים, הוא מבין את שפת הדיבור שלנו, הוא לומד ומשתפר באופן עצמאי, אנחנו לא צריכים להתערב, לא צריכים לתכנת, וגם עונה בשפה שלנו, בכל השפות בעצם, בכל השפות. ואלה הם בעצם הכלים שמאפשרים ל-AI להבין אותנו, וללמוד מאיתנו, וגם לחקות אותנו. ולמעשה, הקפיצת מדרגה הגדולה הגיעה בגלל הביקוש הגדול. חברת גוגל, אמזון, מייקרוסופט, משנה תעשיות, משנה את כולנו בעזרת ה-AI הזה. כולם מתעניינים, כולם נכנסים לזה, וזה פשוט פורץ גבולות. אנחנו בעצם מדברים על בינה מלאכותית יוצרת. כי כל אחד מאיתנו, כמו שאמרה קודם עדנה, אני כותבת שירים וסיפורים בעזרת ה-AI. על כל נושא שבעולם, אתה יכול לכתוב שיר וסיפור. היא לומדת ממידע קיים והיא פשוט מייצרת תוכן חדש, והיא מבצעת משימות מוגדרות, אם אנחנו יודעים להגדיר את השאלה שלנו מאוד מאוד טוב. ואם לא, זה ייקח קצת יותר זמן, אבל גם אפשר להגיע לזה. ולהגדרה הזאת אנחנו קוראים פרומפט. אני רוצה להראות לכם שיר שהבינה מלאכותית יצרה עבורי לטובת בני ברית, וכשסיפרתי לחברה שהבינה מלאכותית יצרה אותה, אז היא אמרה לי, באמת, איך זה, אני לא מבינה בכלל. עשיתי יום הולדת 70 לבעלי, לקחתי את כל המשפחה לאולפן הקלטות, והקלטנו שיר, כתבנו שיר, הקלטנו אותו, עלה לי 6,000 שקל. אז ההמנון של לשכת רננים, שזה הלשכה שאני נשיאה שלה, בבני ברית, קיבלה את זה באפס
עלות, ובכמה דקות של ככה חשיבה. הוא יצר את המילים, הוא יצר את הלחן, הוא יצר את ההגדרה, איך אני רוצה, זאת אומרת, אני סתם זרקתי כל מיני פונקציות של מוזיקה, של עיבודים, של כלים, והוא יצר לי את הדבר הבא. אייל הפעם, קוראים הפעם? בשרון לשכת שומעים את זה? עננים צומחת חברינו שוחרי דת טיולים ומפגשים של ביחד לשכת עננים ידידות אמת צומחת ערבים כמו בכאן המנורה אהבה ואחדות בליבנו חם שכם אל שכם בונים חברות חדשה ביחד למעננו מען הקהילה אהבת הזולת בליבנו חרוטה בלשכת עננים ידידות אמת צומחת ערכים כמו בכאן המנורה אהבה ואחדות בליבנו חם שכם אל שכם בונים חברות חדשה ביחד רואים את זה? לא רואים, אבל הפעם שמענו עד... יפה, איזה יופי. וגם אתם רואים את המילים כאן? לא ראינו את המילים, אוקיי, אז שמענו את השיר. מילים ולחן בינה מלאכותית? מילים ולחן בינה מלאכותית. לגמרי, כן. רגע. אז את יודעת שאין תמלוגים גם, אז זה בכלל נהדר, אפשר להשמיע את זה בכל מקום. רק אין שנייה. שכר סופרים. סליחה, אין, אבל כן צריך לכתוב שזה בוצע על ידי בינה מלאכותית. אוקיי? אתם רואים את השקפים בחזרה? זה בינה מלאכותית. אתם רואים את השקפים בחזרה? כן. אוקיי. רק רגע. אז ראינו, לתוכנה הזאת קוראים סונו, ומה שהייתי צריכה זה לבקש מ-AI, מ-Chat GPT, שיכתוב לי שיר על נושא כזה וכזה, עם תכונות כאלה וכאלה, והוא יצר לי שיר. אחרי שהוא יצר לי את השיר, הלכתי לאפליקציה שנקראת נקדן, וניקדתי אותה. זאת אומרת, הוא ניקד לי אותה. היו טעויות, על חלקם לא עליתי, ולכן אתם שומעים בשיר שיש לו לפעמים פספוס בניקוד. כי הוא לא מובנה לעברית, הוא מובנה לאנגלית. אז יש איזה פספוס בניקוד, אבל אני חושבת שאולי אפילו לא הרגשתם. וזה לקח לי, זאת אומרת, כשיש יותר מיומנות, בדקה אתה עושה את הכל. כולל מוזיקה, כולל הכל. עדה, כן. את אומרת צ'אט GPT, חוץ מזה ששמעתי, אז אני לא יודעת מה זה ללכת לצ'אט GPT. אולי תראי את זה בהמשך, אבל ברור. אולי את יוצאת מתוך הנחה שכולם יודעים מה זה ללכת לצ'אט GPT. לא, ממש לא. אנחנו נלך היום אוקיי. על הכל. אתם יוצאים מכאן כשאתם יודעים ליישם את זה, ויודעים לשחק עם הנכדים שלכם, בהרבה דברים. אוקיי. אדם מול מכונה וחשיבה מחוץ לקופסה, זה הדבר שלא ייקחו מאיתנו בינתיים. ייתכן שכן, אבל בינתיים זה לא. בני אדם עדיין מובילים בנושא של חשיבה מופשטת. בהבנה רגשית עמוקה אין למחשב ולמכונה אמפתיה, סימפתיה, אהבה, שנאה, לא קיים. לנו יש את זה, ואת זה בינתיים אנחנו לא יכולים, לא ייקחו את זה מאיתנו. ביכולת לפתור בעיות מורכבות, אנחנו מפעילים שיקול דעת ודרכים יצירתיות. יש לו את הדרכים היצירתיות, אבל אין לו שיקול דעת. זאת אומרת, אנחנו יכולים לקבל ממנו דברים, אנחנו צריכים, כמו שאמרתם גם, לעבור עליהם ולראות בחשיבה ביקורתית, מה נכון לי, מה לא נכון לי, מה הייתי רוצה להוסיף עוד. בהחלט,
זה משהו שהוא מאוד מאוד נחמד, זה אינטראקטיבי. אנחנו רואים, ההתפתחות של הבינה המלאכותית, אנחנו רואים אותה בשימוש היומיומי שלנו, ברכב, אלקסה, סירי, במערכת זיהוי פנים וביומטריה, בתרגום שפות אוטומטי, ברכבים אוטונומיים. רכבים אוטונומיים זה התחלה, זה עוד לא ממש, ובניתוח נתונים ומודלים לחיזוי בכל מיני תחומים. ומי ששאלה קודם, מה עם הפרקטיקה? אז הנה לנו. אתם קודם הזכרתם, אני פשוט סליחה, אבל אני לא זכרתי את השמות. מישהו סיפר שהוא, כאן שהוא לומד, והוא מחבר... אוקיי, יפה. אז הנה, כלי בינה מלאכותית, למה? לסכם סרטונים ביוטיוב מכל שפה לעברית. לחבר ג'ימייל, יומן ומשימות ודרייב לבינה מלאכותית. ליצור אתר בלי תכנות, אתר, אפליקציה, באמצעות כתיבת פרומפטים בלבד. פרומפטים, אני מזכירה לכם, זה בעצם השאלה שאנחנו משתמשים בה כדי להביא את הבינה המלאכותית, לענות לנו בצורה החדה ביותר והקולעת ביותר לצרכים שלנו. גם בלי ידע בתכנות. סליחה? גם בלי ידע בתכנות, בקוד. ואני יכולה לתת לו פקודה להיכנס לאתר מסוים ולסכם לי את כל דגמי האייפון בטבלה מפורטת עם כל היתרונות והחסרונות, והוא יעשה לי את זה. בלי שום בעיה. איך אנחנו מתקשרים עם בינה מלאכותית? אנחנו מתקשרים בעזרת הפרומפט. פרומפט זה הוראה או הנחיה שאנחנו נותנים למערכת, שהיא מבוססת בינה מלאכותית, כדי לקבל תגובה מתאימה. הפרומפט יכול לבוא בצורת שאלה, בקשה לכתיבת תוכן, כתוב לי שיר על, ופרומפט של שאלה, כתוב לי, מה יכולה להיות, כתוב לי תוכנית עבודה למשהו. קוד תכנות, עיבוד נתונים, תיאור תמונה, אני יכולה ליצור תמונה כמו שראיתם בהתחלה, אם אני כותבת לו פרומפט נכון, אני מקבלת תמונה שאני רוצה בדיוק. יש לכם כאן 3 פרומפטים. כתוב לי משהו על ההיסטוריה. האם בינה מלאכותית, איך היא תתייחס לזה, לכל אחד מהם? איך תתייחס הבינה המלאכותית לכתוב לי משהו על ההיסטוריה? מה אתם אומרים? תכתוב הרבה דברים. הרבה דברים. זאת אומרת שאנחנו צריכים מה? שאלה כללית מדי. זה להתמקד. כללי מדי. יכול להיות שהיא תשאל אותך לאיזה נושא את רוצה בהיסטוריה. זה לא ממוקד. נכון, כן, זה לא... צריך למקד. נכון מאוד. וזה בדיוק העיקרון של הפרומפט. אם אני כותבת לו משהו על ההיסטוריה, היסטוריה רחבה מאוד, שנים, אירועים, ואנחנו צריכים למקד אותו לשנים ולאירועים. אם אני רוצה למשהו ספציפי, אני חייבת סליחה? אני חייבת למקד אותו למשהו ספציפי. אם אני כותבת לו למשל פרומפט בצורה כזאת, כתוב תקציר של 5 שורות על ההשפעה של מהפכת הדפוס על אירופה. מה אתם אומרים? הוא יכול. אבל כללי. הייתי יכול, מוסיפה התחיל עם שנים, רוטנברג. בשנים כאלו וכאלו. הוא יתחיל עם רוטנברג. בין השנים. מהפכת הדפוס זה רוטנברג, הוא יודע בדיוק משם, הוא יתקדם קדימה. אוקיי. אנחנו עוד מעט ננסה אותו. יש לו זמן. אני חושב שזה לא, כמובן שזה לא מספיק טוב. פרומפט זה היום הופך להיות יותר ויותר מקצוע, כי הוא יכול לתת את זה ברמה של בית ספר יסודי, והוא יכול לתת את זה ברמה מורכבת של אקדמיה. השאלה מה רוצים ממנו, ולכן הדקות באיך שכותבים את הפרומפט, כולל להגדיר מה רוצים במדויק, היא קריטית. רוני, תודה. תודה על ההערה שלך. אנחנו עוד מעט נתנסה ונראה מה הוא נותן לנו בפרומפטים האלה שאנחנו ציינו. הסבר את מושג האינפלציה בצורה קלילה והומוריסטית. מה אתם אומרים על זה?
אבל זה מה שאמרתי. הוא ייתן משהו קליל והומוריסטי. יכול לעשות את זה. יכול לעשות? הוא יכול, הוא יכול, בהחלט. אוקיי, בואו ננסה אותו עוד מעט. הוא יכול, בהחלט כן. אז מה זה בעצם הצ'אט GPT? יהושע, אני אשמח אם תסגור את המיקרופון, תודה. צ'אט GPT, מה זה בעצם? זה מודל שפה שמתקשר באופן טבעי, הוא פותח על ידי OpenAI, כלי שמאומן על כמויות עצומות של טקסט ויכול להבין שפה. כשאני אומרת מאומן על כמויות עצומות של טקסט, מי מאמן אותו? אנשים. אנשים, נכון? כל השאלות... כולנו, זה open space. זה open נכון source. מאוד, זה נכון open מאוד. source. כל אחד מבקש ממנו מידע, הוא בעצם לומד ומביא את המידע הזה הכי טוב שהוא יכול, ואם לא, אנחנו מבקשים והוא מביא את זה עוד יותר טוב עבורנו. הוא משמש כעוזר אישי לשאלות ותשובות. הוא מסייע בהנגשת מידע והכוונה בנושאים שונים. הוא מסייע בלמידה ותרגול שפות, וככלי תמיכה להפגת בדידות. וזה זה משהו שהוא הופך יותר ויותר נגיש ושמיש גם לאוכלוסיות בגיל השלישי. אני יכולה לומר לו, דמה את עצמך לאומן קומיקס, הכי טוב בעולם, וצייר לי את בני הגיל השלישי צופים בוובינר בנושא בינה מלאכותית לגיל השלישי. מה אתם אומרים, הוא ייתן לי את זה? כן, למה לתת לא? תמיד הוא ייתן, הוא מאומן תמיד לענות. אין מצב שהוא לא עונה לך. מה הוא יענה השאלה לי מה הוא פה? ייתן לך. מה הוא תגיד לך ייתן איך לי? את רוצה, מה? מה הוא ייתן לי כאן? הוא ינסה למקד אותך יותר, הוא ישאל עוד שאלות ועוד שאלות ועוד שאלות, איך את רוצה, מה את הוא רוצה? יצייר לך, לפעמים הוא יצייר תמונה שהיא לא בדיוק מה שאת רצית, ואז את אומרת לו, אוקיי, זה לא בסדר, אתה נותנת לו עוד פרטים יותר מדויקים, ואז הוא קולע, נותן לך משהו שאולי סביר. אוקיי. אנחנו עוד מעט ככה ננסה... תמיד אפשר לדייק אותו עוד ועוד. כן. הנה תמונה שביקשתי ממנו, אוקיי? אנשים בגיל 50 מתנדבים בקהילה ביוזמות שונות, כולל שתילת עצים, ארגון תרומות ועזרה לילדים בלימודים. עכשיו, איך לתרגם את זה לעזרה לילדים בלימודים, וגם שתילת שתילים, וגם ארגון תרומות, וגם בגיל 50, וגם מתנדבים בקהילה, ביוזמות, יותר מדי. אז זה מה שהוא נתן לי. אוקיי? זה מה שהוא נתן לי. הוא נתן לי אנשים שיושבים עם ילדים, ששותלים שתילים. שימו לב, מי ששותל שתילים יש לו גם כפפות. ומי שרק מסתכל אין לו כפפות. אתם שמים לב לדברים, לדקויות הקטנות שאנחנו לא היינו חושבים על זה, אני חושבת. וזה הוא יצר הכל. הנה עומדים כאן עוד אנשים לעזור לשתול. כתבתי לו פרומפט, תמונה שמעניקה אופטימיות. אופטימיות לעם ישראל להחזרת החטופים מהשבי. וזה מה שקיבלתי ממנו. דגל ישראל, יונה, ואנשים כל כך מבקשים, מתחננים, שהחטופים יחזרו מהשבי. תמונה אופטימית. למעשה, אני רוצה רגע, איפה הוא? אני רוצה ברשותכם לעבור ל-Chat GPT, ולתת ככה הדגמות ממה אוקיי. אני לוקחת כאן, כתוב לי משהו מההיסטוריה, והולכת ל-Chat GPT. נפתח לי אדון. אוקיי.
אני אקח אותו ממקום אחר. אם תעשי הצגה במצגת, תוכלי להכניס שם את הקישור. נעשי את הקישור, רק שהוא לא נפתח לי משם. אז הלכתי למחשב, ואני באה ואני אומרת לו, וככה אני גם מראה לכם איך אנחנו נכנסים לצ'אט GPT. אני נכנסת לצ'אט GPT, סליחה, לא עוד לא. צ'אט GPT, הוא כבר, בגלל שאני מטיילת שם, הוא כבר מביא לי אותו, ואומר לי שאני נמצאת פה בתדירות גבוהה, אוקיי? והוא נותן לי את האפשרות לשאול. הכל באנגלית, אבל הוא תומך גם בעברית. אוקיי? כתוב. מה היה שם הפרומפט? כתוב משהו על ההיסטוריה? למשל. כתוב משהו על ההיסטוריה של הדפוס. בעולם העתיק. מהפכת גוטנברג. התפתחות הדפוס בעת החדשה. הדפוס בעידן הדיגיטלי. ולסיכום. הוא נותן לי מאוד כללי, כי הגדרתי לו מאוד כללי. אם אני ארצה התפתחות הדפוס בעת החדשה, אני אקח את זה, ואביא את זה שוב לשאלה נוספת, והוא ייתן לי עוד מידע על התפתחות הדפוס בעת החדשה, כי לא הגדרתי לו את זה קודם, אז הוא נתן לי משהו כללי, ואני יכולה עכשיו לרדת כמה שאני רוצה יותר לעומק. אם יעניין אותי מכונת הדפוס הסיבובית, הוא ייתן לי גם עליה. אם אני ארצה על מכונת הסדר, הדפוס אופסט, הוא ייתן לי המצאת הדפוס הפוטו-מכני, הדיגיטלי, הוא ייתן לי הכל. אני יכולה לרדת לאט לאט לרזולוציות נמוכות יותר, הוא תמיד מתחיל במשהו כללי. את ביקשת, רצית לבקש גם ב5 משפטים את התפתחות הדפוס. תאר את זה ב5 בהתחלה. אוקיי, אז אני עכשיו אקח את זה, התפתחות, כתוב לי, בבקשה, על התפתחות הדפוס ב5 משפטים. אפשר גם להתאים אותו לקהל היעד. נכון, עבור ילדים, עבור... אוקיי, 5 משפטים אז הוא לא כתב לי את כל הדברים, והוא לא עשה לי סיכום, הוא השתדל מאוד לעמוד ב5 משפטים. ועשה את זה. אוקיי? אז בעצם אני יכולה להגדיר את זה. היה שם פרומפט של כתוב לי הסבר על נושא האינפלציה בדרך הומוריסטית, עבור ילדים בתיכון, עבור תלמידי תיכון. מה אני יכולה לבקש ממנו עוד? את האורך שאת רוצה, כמה ארוך. אוקיי. אז רציתי הומוריסטי. אז למה הכסף שלנו מרזה בלי דיאטה? מצחיק. לגמרי. הוא מאוד, הומוריסטי זה הומוריסטי. איך זה קורה? דמיינו שהבנק המרכזי מחליט להדפיס, אוקיי? הוא מכניס את זה, את המושגים האלה בצורה שמתאימה לילדים בגיל הזה.
איפה פוגשים את זה בחיים, איך עוצרים את הטירוף הזה. בקיצור, אינפלציה זה כמו מסיבת קצף. כשיש קצת, זה כיף ואנרגטי, אבל כשזה יוצא משליטה, הכל הופך לכאוס אחד גדול. נחמד. נכון? אנחנו בעצם יכולים להשתמש בזה בהמון דרכים. בהמון דרכים. אני יכולה לבקש ממנו תמונה של אינפלציה לא, אני נשמור את זה. מה שרציתי להגיד לכם גם, שהצ'אט GPT הוא לא אינסופי. זאת אומרת, אני יכולה להשתמש בו, אתם יכולים להשתמש בו מספר פעמים, ואחר כך הוא מפסיק. הוא אומר מתעייף. לך, הוא מתעייף, כן, עברת את ההקצאה. אגב, זה נכון בכל התוכנות ה-AI החינמיות, שלמעשה אנחנו יכולים לעבוד איתם עד גבול מסוים, ואחר כך הוא אומר לנו שהוא לא יכול, זהו, זה נגמרה הקצבה, תחזור ב2.5, למשל, או תחזור ב6. ובצורה כזו, זה בעצם החיסרון של החינמי, אבל אנחנו יכולים לעשות את זה בהרבה אפליקציות, וליהנות מכל אפליקציה בפרק זמן די סביר. אז למעשה זה הסיפור של ה-AI, ובואו ניגש כרגע, אני חוזרת ברשותכם למצגת. מה ש- קורה אם לא סליחה. כותבים לו בבקשה? תאר לי בבקשה. אם לא כותבים בבקשה, הוא לא עונה? או שאלה מדהימה. כן. שאלה מדהימה, והתשובה היא כזאת. ה-AI למעשה לא קורא בכלל את כל מה שאנחנו כותבים לו. הוא לוקח מילות מפתח מתוך הפרומפט. בהוראה האחרונה למשל שכתבנו, הוא ייקח את המילה אינפלציה, הוא ייקח את המילה הומוריסטי, ייקח את המילה עבור ילדים, ואולי עוד מילה אחת, ומזה הוא בונה את מה שהוא בונה. הוא לא מתייחס לכל המילים עצמם. הוא מתמקד בהוראה במילים הספציפיים. אבל אנחנו עושים את הבקשה כי אנחנו נחמדים. כי ככה אנחנו מדברים. ואנחנו עדיין רוצים לשמור על זה גם כשאנחנו מדברים עם המכונה, שממש לא אכפת לה מה אנחנו אומרים. אני גם אומרת לו תודה. נכון, נכון. לכן לפעמים הוא נותן לך סיכום בכלל זה לא מה ששאלת אותו. צריך לעבור על זה. אז את זה קורה. אז אני אומרת לו, התבלבלת, תחזור בחזרה, תן לי תשובות טובות. אוקיי. לפעמים זה מצליח, לפעמים אומר, כן. צ'אט GPT זה לא אפליקציה, או שזה כן אפליקציה? יש אפליקציה יש אפליקציה. אוקיי, תודה. אבל אדם, מה ההבדל בין להשתמש באפליקציה לבין להשתמש במחשב מגוגל? כי אני יותר אוהבת להשתמש במחשב, כי בגלל הגודל של המסך, יותר נוח לי. אני יכולה לעשות את זה גם דרך האייפון, דרך הטלפון שלי, וזה גם בסדר. כל אחד לפי הרצונות שלו, כמו בכל דבר. ולמעשה איך אנחנו מגיעים להגברת היעילות והתכנון והפרקטיקה בעזרת בינה מלאכותית, ובאים לטוב. אנחנו כאן כולנו, חלקכם רכזי יישובים, חלקכם רכזי תוכניות, ואנחנו בעצם רוצים להכניס את ה-AI לשירות שלנו. למה זה טוב? קודם כל זה חוסך לנו המון זמן. אנחנו מאצילים סמכות, אנחנו אומרים בוא, תעשה לי את העבודה. והוא עושה אותה בכיף בשניות. זה גם מגביר את היעילות של העבודה. למה? כי אני מקבלת ממש באפס זמן תוכנית. גם אם היא לא תהיה מושלמת, מותאמת, כמו שאני רוצה, אני יכולה למחוק ולהוסיף. כי בעצם אני מקבלת ממנו מסמך. בואו נראה למשל,
ושוב אנחנו נעבור רגע לצ'אט GPT במחשב. למשל, אני רוצה, תנו לי איזו תוכנית שאתם רוצים לכתוב אותה ביישוב שלכם. משהו שאתם רוצים לעשות. למשל, כתוב לי, הכנת שיעור בנושא של טלפון חכם למשל? טלפון חכם זה בדיוק כמו היסטוריה. כמו שדיברנו קודם על ההיסטוריה, זה מושג מאוד כללי. אנחנו נצטרך לראות מה בדיוק אנחנו רוצים שם. אבל אני אעשה את מה שאת אומרת, כתוב לי תוכנית עבודה, סליחה. על ווייז צריך להגיד איזה נושא אתה רוצה, ברור שצריך להגדיר את הנושא בטלפון חכם. תגדירי לו על ווייז לדוגמה. בדיוק, בוא נעשה על ווייז. ווייז, מה הוא משמש אותנו לבאים לטוב? אני רוצה משהו בתוכנית עבודה, שאנחנו ניישם אותה בעצמנו. אנחנו מלמדים את הגמלאים. טלפון חכם במסלול מחוברים לגיל הזהב. אז בוא נכתוב לו טלפון חכם. אבל מה השאלה? לא השאלה, תן לי שיעור, תבנה לי מערך שיעור לווייז לגיל השלישי. בוא ניקח, כתוב לי תוכנית עבודה על טלפון חכם. תוכנית עבודה לגמלאים. אנדרואיד. תכתבי אנדרואיד, אם לא תתבלבל. רגע, לגמלאים על טלפון חכם. מסוג? רגע. עדה, אנחנו לא רואים כעת את המסך שלך. אוקיי, לא רואים, אז אני עושה share, סליחה. רגע. עכשיו אתם רואים? כן. כן, רואים. אוקיי, טוב לי תוכנית עבודה לגמלאים על טלפון חכם. מסוג? אנדרואיד. אנדרואיד, כן. יופי, עכשיו זה יותר מדויק. בואו נראה. מטרת התוכנית. הקניית מיומנות שימוש. קהל היעד, גמלאים, עם ידע מועט או ללא ניסיון. משך התוכנית, 8 מפגשים. מפגש שבועי, 1.5 שעות לכל מפגש. תוכנית השיעורים, מפגש ראשון היכרות עם הטלפון. מפגש שני חיוג והודעות. מפגש שלישי אפליקציות ושימושים. אני לא מאמינה. מפגש 4, צילום העבודה, מה זה? אז זה בדיוק, יצא בדיוק מה שיש לנו, מה שקיבלנו בקורס מדריכים. זה מה שאנחנו... יכול להיות שהוא גם לקח את זה משם. יכול להיות. שימוש בוואטסאפ ותקשורת מתקדמת. אפליקציות שימושיות לחיי היום-יום. בדיוק, איזה הגדרת יופי. והתאמה אישית. שינוי, מפגש 8 שאלות ותרגילי סיכום. אז הוא בעצם חסר לו פה, אנחנו עוד פיתחנו. יפה. עכשיו, אנחנו יכולים לקחת מפגש אחד, ולהגיד לו, בוא כתוב לי תוכנית מפורטת על צילום ושיתוף תמונות. כתוב לי מערך שיעור. אוקיי? כתוב לי מערך שיעור. על צילום ושיתוף תמונות. שם השיעור. משך השיעור 1.5 שעות. הקניית מיומנויות. מדהים. פתיחת. מדהים. ריקי, כמה עבדנו על זה? בבקשה. שיחת פתיחה. אני פניתי אליו לא מעט פעמים והכנתי לפי. כן, גם אני פניתי אליו בנושאים אחרים. כן. עם עדנה קראו לי פה, אז עשיתי עם עדנה את התוכנית שלה, של קורס של צחוק החיים, של יוגה וכל זה, ופניתי ל-AI ועדנה התעלפה ממני. תגיבי עדנה. אני חושבת שצריך לתת לו חיזוקים. כשאני בדקתי לא היה לו מדויק, למשל במוביד, וזה כאילו,
עשיתי הצלבות עם עוד תוכניות. מאוד יכול להיות, הצלבות, כן. חשוב שתבינו ממתי שאת עשית את זה, והיום הוא כבר שונה. כן. אז מאוד יכול להיות, הצגת מטרות השיעור, ושימו לב, תראו, הוא אפילו שם לי פה סיכה, הוא מקשט. ברגע שמדובר על מבנה שיעור, הוא מקשט. כן. אוקיי? ובחלק השני יש חלק עיוני. גם אפשר להפוך את זה למצגת. אפשר להפוך את זה למצגת, מי שמסתדר עם זה בעצמו, זה בסדר, ומי שלא מסתדר, אני שלחתי לאייל ולעדנה קישור לוואטסאפ, לקבוצת וואטסאפ, שהיא המטרה שלה לעזור לכם לבנות את התוכניות בכל תחום שתרצו, במסגרת באים לטוב. כל תוכנית שאתם רוצים, אם זה יישובית, אם זה תוכנית ספציפית, כמו שאתם כרגע עבדנו על הדבר הזה. כל תוכנית שתרצו, אתם יכולים לשאול, ואנחנו נעביר את זה. עכשיו, כן. את יכולה לשים את הקישור לקבוצה בצ'אט. אני שלחתי לכם תעזרו לי בזה, כי אני צריכה לעבור פה מדבר לדבר. אוקיי. אז אם לא קשה לך ותכתבי את זה שם, אז כולם יראו את זה. אוקיי. וזאת קבוצה יהודית שהיא רק מיועדת לדבר הזה, לעזור לכם להטמיע את התוכניות, להיעזר בתוכניות שלכם בנושא הזה. עכשיו, למשל, אני מאוד אוקיי, אני מצא חן בעיניי הדבר הזה, ואני מאוד מאוד רוצה לשמור אותו. איך אני עושה את זה? יש לי כאן אפשרות להעתיק, אוקיי? קופי. כן. אני לוקחת את זה, אוקיי? אני לוקחת את זה, 30 יום. ופותחת מסמך וורד. אוקיי? אתם רואים את הוורד שלי? שלא רואים, אני אעבור למסך הבא. אוקיי? אני פותחת מסמך וורד, אני מעתיקה לי אותו לכאן, קצת מסדרת את העברית ואת כל הדברים הסמנטיים. אוקיי, מערך שיעור, מגדילה גם כנראה את הפונטים פה, זה קטן מדי. אתם רואים את זה עכשיו? כן. רואים, זה בסדר, זה כבר לסדר את זה לא בעיה. כן, אני מסדרת. השאלה איך הופכים את זה למצגת, זאת השאלה. מצגת, את לוקחת חלקים. את תדבק? לא, אנחנו נעבור ונעשה מזה גם מצגת. אני יכולה לבקש מצגת, אני חושבת, לא? בהחלט, כן, הנה אנחנו כבר... זה בצורת מצגת. רגע, אני רק רוצה לחזור למקום הזה, של צ'אט, כאן. אגב, את יכולה לבקש ממנו ישירות שאת רוצה את זה בקובץ וורד, והוא ישלח לך את הקישור, תלחצי על הקישור ויפתח לך, מבלי לעשות העתק הדבק. נכון. כתוב לי מצגת, כתוב לי את מערך השיעור במצגת, או לא כתוב לי, אלא ארוך לי את מערך השיעור במצגת. תראה איזה נחמד הוא, הכין לך מצגת מסודרת עם מערך השיעור, כולל כותרות. זה בפאורפוינט, איזה יופי. תן לי רגע. בבקשה, כך. תכנים. תראו איזה מנומס, אתם זוכרים שאמרנו מנומס? הנה, זה האנימוס, ולוקח לו טיפה זמן, והנה, לא הספקנו לומר 2 משפטים, הנה, הורד את המצגת, צילום ושיתוף תמונות. בהצלחה עם ההדרכה, הוא אומר לי. ראיתם? אני יכולה כבר להוריד את המצגת. פצצה זה. תגידו לי אם אתם לא רואים את זה, אני עוברת למסך אתם רואים את זה? לא. את המצגת או לא? את המצגת לא לא רואים את ראינו. המצגת, לא רואים, תעברי למצגת. רק שנייה, עוברת אליה כבר.
אני לא מצליחה. הנה, זה מה שהוא יצר לי. צילום ושיתוף תמונות בטלפון חכם, ואני בהחלט יכולה, אתם רואים את זה עכשיו? איפה כן. התמונות? כן. רגע, מראה לכם מה שהוא נתן לי. צילום ושיתוף. אני צריכה בשקט לסדר את זה קטן. כמובן, להפוך את זה לפורמט עברית, לצד ימין, מטרת, פתיחה, תרגיל, צילום, גלריה תמונות, עריכה. הוא נתן לי בעצם, מה הוא נתן לי? את המערך. מלל. נתן לך מלל, אוקיי? הוא נתן לי מלל. ואיפה התמונות? יפה, אני חוזרת אליו, הוא לא סיים את העבודה שלו, נכון? אם הוא לא סיים את העבודה, אני חוזרת אליו. ואני מגדירה לו מה אני בדיוק רוצה, מה אני ביקשתי ממנו. ביקשתי עכשיו ממנו... תכתבי לו שייתן לך גם תמונות של הפקודות שצריך לעשות. רגע. לאתגר אותו. הנה, נתתי לו פול. אתם רואים את המסך שלי עכשיו, ארוך? לא רואים. לא רואים, אז אני חוזרת. רגע. עד שהוא מכין את זה, עדה. רגע, הוא עוד לא מכין שום דבר. שנייה אחת, אני רק עוברת בחזרה לצ'אט GPT. הבעיה היא שאמרתי לו, ערוך לי את מערך השיעור במצגת. כולל תמונות, כולל אז פקודות. לא הגדרתי לו מה בדיוק. כולל פקודות. זה הפקודה הכללית. והוא נתן לי מצגת, אבל לא בדיוק מה שרציתי, כי מה חסר? הפקודות. כתב כולל כותרות, תוכן ברור ואיורים מתאימים. עצב אותה כך שתהיה קלה להעברה. לא עשית את זה, נכון? כן, גם סדר פעולות הוא לא נתן, של איך עושים את זה נכון. ממש. אני יכולה לומר לו מה? לא ברור. תצמד, לא ברור, או תצמד לדרישות שלי, משהו כזה. אני לא, במקום להתעמת איתו, אני לוקחת את מה שהוא כתב פה. זה לא אוקיי? בן אדם, את לא מתעמתת עם אף אחד. בדיוק. אני לוקחת כתוב לי מערך שיעור, ואני לוקחת את הכל, מה שהוא הגדיר לי, יעצב אותה כך שתהיה תוכן ברור ואיורים מתאימים. אני לוקחת את מה שהוא נתן לי כאן, והוא בעצם לא השלים. כמו שאת אמרת, הוא קורא רק את המילים הרלוונטיות. בדיוק. אני לוקחת את כל הדבר הזה, וכותבת לו את זה בחזרה, ואני אשנה לו קצת, אכן, או כתוב לי, מצגת מסודרת עם מערך שיעור, כולל כותרות, תוכן ברור ואיורים מתאימים, עצב אותה להורדה כך שתהיה קלה. תוסיף תמונות. אולי לא איורים, אולי תמונות, תוסיף תמונות. תמונות, לא איורים, תמונות. מתאימות. הוא לא יכעס עליי גם אם אני אכתוב מתאים. הוא לא יקרא את זה בכלל. הוא יקרא רק את התמונות. אוקיי. פאורפוינט, עצב אותה כך שתהיה קלה להבנה עבור גמלאים, העלה. בלי את המילה, תעלה את הכל. העלה? לא, עלה את הקובץ, בלי הרי. זה לא משנה. תעלה את הקובץ. הוא יבין, הוא מבין לבד. עלה לי את הקובץ בפורמט, אוקיי? אין כזה דבר בעברית, מה זה עלה את הקובץ? העלה, מה זה עלה? גם ככה לוקח רק אנחנו מה שהוא מתקדמים, הוא לא אכפת לו, אז למה אכפת לכם עכשיו? אוקיי? והוא כותב לי את זה, ובואו נראה מה הוא נותן לי עכשיו, האם שינה לו משהו? אנלייזינג, הוא עדיין בשלב של אנלייזינג. נכון, לוקח לו זמן, כי הוא צריך ליצור תמונות, הוא צריך... אבל בכל זאת הוא כתב לי, הורד את המצגת. בואו נראה מה הוא עשה לי, אם הוא לא עשה את מה שביקשנו, אני לא מראה לכם את זה. נפטר אותו. לא, הוא לא נתן לי את אותו דבר, הוא לא שינה שום דבר. אוקיי? הוא לא שינה כלום. מה זה אומר? שיש לו בעיה עדיין, הוא לא מסוגל
הוא לא, אתם רואים בחזרה את כן, הוא עדיין לא מחליף אותנו. אבל לא, יש לי שאלה אחרת, עדה. אם כן. אני אקח מצגת שאני הכנתי עם תמונות וצילומים וכל זה, ואני אכתוב לו, תשפר לי, תסדר לי, תתקן לי, האם זה גם, האם הוא ייתן משהו אחר? כרגע הוא לא מקבל את המצגות שלנו. אין לו אפשרות. הוא בקושי, הוא מקבל את שלו, אבל אם אני לא אכביד עליו, ואני לא אבקש ממנו לגשת ליותר מדי דברים, צילום ושיתוף תמונות, כן. יכול להיות שאני אקבל משהו יותר טוב. וזה משהו שאנחנו צריכים להבין, גם הוא לא מסוגל לעבוד עם כמה מערכות ביחד. מצגת עם מערך שיעור, כולל כותרות תוכן ברור ותמונות מתאימות, בתמונות המתאימות הוא לא הצליח, אוקיי? אבל אני בנפרד, אני יכולה לבקש ממנו, אם הוא עוד ייתן לי, איזה תמונה אנחנו נרצה שהוא ייצור לי? צור תמונה. של מצלמת הטלפון החכם עם הסברים. אולי אם תכיני לו את כל התמונות, זאת אומרת שהוא יכין אותם בנפרד, ואז תגיד לו תשבץ אותם במצגת. תקשיבי, אבל לא תמיד את רוצה שהתמונות שלך, לשמור אותם אצלו במאגר, ועכשיו הטלפון שלך עובר אל כל האנשים כשהם ירצו תמונה. זה ממש צריך לא. להיזהר עם זה, לדעתי. לא, אבל זה תמונות, רגע, את לא משהו... זה לא תמונות שלנו, זה תמונות שלו. הוא לא מקבל מאיתנו נתונים, הוא יוצר את שלו. הנה לכם מצלמה של טלפון חכם. צור תמונה של מצלמת טלפון חכם. אז ההוראה שלנו הייתה לא נכונה. אוקיי? הנה תמונה של מצלמת טלפון חכם עם עיצוב מודרני ועדין. כן. אוקיי? מודרני ועדין. אם תרצה התאמות נוספות, עדכן אותי. מה נבקש ממנו עוד? אני רוצה לבקש ממנו שייתן לי את הפקדים, את שורת הפקודות שאני צריכה להשתמש בהן. כתוב לי. את התהליך. את תהליך הצילום? תהליך הצילום. בטלפון החכם? כן. אנדרואיד, תדייקי לו, וצייר תמונה מתאימה. אני דווקא לא בא לי לדייק, לא, אני רוצה שהוא יתמודד. טוב, בואי נראה. בואי נראה. פתיחת אפליקציה, אין בזה משמעות, דרך אגב, לדעתי, אם בטלפון, בנושא צילום, תמיד פותחים את האפליקציה, תמיד בוחרים מצב צילום, גם באנדרואיד וגם לא, התמקדות ובחירת תאורה, כנ"ל, פלאש, עיצוב הטלפון וצילום, בדיקת, הנה, אתם רואים? אולי תבקשי ממנו שידגים כל פעילות שהוא עושה. אתם רואים מה הוא כתב לי עכשיו? נשאיר בשתי ידיים. אתה צריך שיש לך הגבלה, הוא הגביל אותנו, ולחזור בשעה 4:29. בדיוק, אני מבחינתו סיימתי את האפשרויות שלי. הוא מבחינתו סיימתי. עדה, כן. עדה, יש גרסאות שונות. אם תלחצי בחץ למטה הקטן, איפה שרשום צ'אט GPT, יש את הגרסה היותר מתקדמת שהיא מכילה תמונות. תלחצי על החץ העליון. לא, גם זאת מכילה תמונות. אבל יש, זה לא, אני כאילו הגעתי למצב שאני... You need 4O to continue this chat because it has images. אז תנסי, תלחצי על החץ העליון למעלה, תראי שיפתח לך גרסאות שונות. והגרסה 4 היא ישנה יותר. אז זאת, הוא מבקש ממני לעשות upgrade. נכון. בדיוק. אני רוצה שאני אשלם 20 או 200. אבל יש לך 0. אני על 0, כן. אבל אם אני רוצה יותר, שלמי. צריך לשלם. מי שמשלם מקבל יותר, אין ספק. אבל עוד שאלה, אם אנחנו נבקש את אותו דבר בכלי בינה גמא, למשל, שהוא יותר ייעודי למצגות. גמא יוצר לך מצגת לגמרי. חכי שנייה, אני רוצה לראות אם שמרתי. אפשר לקחת את הנתונים האלה וללכת לגמא ולהגיד, תעשה לי מזה מצגת. הוא יעשה לך מצגת עם תמונות ועם הכל. אני רוצה לראות אם שמרתי, יש לי
פה מצגת שעשיתי בעבר עם גמא כדי להקים. אני רוצה לראות אם שמרתי אותה. גם ג'מיני יודע לעשות מצגות? ג'מיני הוא לא בנוי למצגות. עוד, רק שנייה. הנה, בבקשה. אני מראה לכם מצגת שנבנתה על ידי גמא. רגע. אתם רואים אותה? רואים אותך. לא. אנחנו לא בשיתוף. זה לא בשיתוף. כן. שנייה אחת. אוקיי. אני אשתף אתכם במצגת שבניתי מגמא. אוקיי. אתם רואים אותה עכשיו? כן. יפה. אוקיי. תראו איזה יופי בגמא. הנה, יש פה חותמת, made with גמא. אתם רואים את זה? זה שיתוף במסך מלא. שנייה. הנה. אתם רואים את זה עכשיו? כן. יש פה, למטה כתוב made with גמא. כן. גמא עשתה את הכל, אני רק שיפצתי. קצת, שהתאים לי לצרכים. חשיבות החשיפה של AI לגמלאים. זאת מצגת שהוא יצר לי בעצמו, עם שיפוץ קטן שלי, אבל עם תמונות. וזו הייחודיות של גמא לדבר הזה. הוא מתאים את התמונה לכותרת, עצמאות ושליטה על החיים היומיומיים, אדם מבוגר יושב ושולט בעניינים. ניהול משק בית, תזכורת והנחיות, שמירה על הקשר החברתי, יש לכם פה קשר חברתי של אנשים שיושבים בקבוצה לומדים, אוקיי? הוא בעצם יוצר את הדברים עם תמונות ועם הכל, צמצום הבדידות, קשרים חברתיים, שיפור הבריאות הגופנית והנפשית, הגברת הביטחון העצמי והתחושה של המטרה, סקירת יישומים מעשיים, איך מטמיעים את זה, ממש עבודה רצינית. וזה גם זה וגם סונו וגם כל כלי בינה מלאכותית, בעצם בכמה שניות של עבודה חוסך לנו המון זמן, המון זמן. ובעצם כשאתם בונים תוכנית ליישוב, תוכנית לאחת התוכניות שלכם, אתם בעצם יכולים להוציא מה-AI תוכנית מלאה, ולשבת עם הקבוצה שלכם, ולראות מה אתם צריכים, מה הצרכים שלכם, אוקיי? ולהתאים את עצמכם לדבר הזה. והמטרה שלנו בעצם, חשבנו, עדנה, אייל ואני, חשבנו על הדברים האלה, לכן הקמנו את הקבוצה. אני לא מצליחה להעלות אותה לצ'אט. לא מצליחה? אז חכי רגע, אני אנסה עכשיו. שלחתי את זה בקבוצה של הרכזים, אבל לא כולם משתתפים בקבוצה של הרכזים. אוקיי, אני אנסה תכף לראות. לא הצלחתי. רגע, אני אעשה את זה כאן. עכשיו את התמונות, את כל הדברים אתם יכולים ליצור לבד בקבוצות שהן חינמיות. מי שרוצה יכול כמובן לשלם וליצור את זה כאן. רגע. אני תוהה אם שני אנשים יבקשו אותו דבר, הם יקבלו אותו דבר? שאלה מעולה. שאלה מעולה. רק שנייה. הנה אני עכשיו שולחת מי שרוצה להצטרף לקבוצה, מוזמן. איך אני נכנסת לקבוצה הזאת? בצ'אט, בבועה. אתם יכולים לכתוב, להיכנס לשם. כן. בצ'אט של הזום?
אני שולחת לך את זה, ריקי. טוב, בסדר. אז למעשה, אתם יכולים להפוך להיות ללומדים עצמאיים של ה-AI. עכשיו אתם כולכם קיבלתם תעודה וירטואלית, ואם עדיין אתם צריכים עזרה, המטרה שלי זה באמת שלנו, זה לעזור לכם להיכנס לזה, לחסוך לכם הרבה זמן, ואחר כך אתם יכולים לשבת עם קבוצת המתנדבים שלכם, מתנדבות שלכם, על כל תוכנית, ולעבד אותה, להתאים אותה לצרכים האישיים שלכם בקבוצה, ביישוב, בתוכנית, ולהצליח, פשוט להצליח. הוא נותן עצות טובות. הוא נותן עצות טובות, הוא בא לקראת, הוא גם מאוד מנומס וכיף לעבוד איתו. הוא אף פעם לא אומר נמאס לי, נשבר לי, לא בא לי, הוא ממש בסדר. ויש תחושה של חיוך כשאתם עובדים איתו, תמיד טוב. בוודאי שאני מוכן לעזור, אני כבר מיד עושה את הדבר הזה, פשוט כיף. בהתחלה, תודה עדה, בהתחלה את אמרת שאפשר להכניס את היומן לתוך צ'אט GPT ושהוא יסדר לך את היומן. זה מסובך, זה קצת מסובך, לא אלה מתקדמים, זה במפגש בשלב הזה. 2. כן, המטרה היא כאן שאנחנו נוכל ליצור דברים שקשורים לבאים לטוב, ובעצם לחיים בכלל, זה חלק לא... מבאים לטוב. סליחה? אני אומרת, זה חלק כן, זה ממש חלק מהחיים שלנו כבר, אין מה לעשות, זה פה. עדה, כן. אני כמעט ולא התעסקתי בבינה מלאכותית, כמו שאמרתי בהתחלה. פה למדתי שיש אפליקציה בשם סונו, שהיא תוכנה ליצירת שירים, ושיש גמא, שהיא תוכנה יצירת מצגות. ליצירת מצגות. איך אני מגיעה לכל המקומות האלה שאתם מכירים? מקישה בגוגל גמא, מקישה בגוגל לא, סונו. זה אני יודעת. אבל איך אני מכירה לזה שיש אופציות כאלה, קישורים כאלה, כמו גמא, כלי בינה. אני לא ידעתי עד זה היום. כלי בינה מלאכותית, אוקיי? זה כלי בינה מלאכותית שנחשפים אליהם, כולנו איכשהו בזמנים מסוימים נחשפים לזה. היום אתם באמת נחשפתם לסונו. יש עוד הרבה יותר. המון, אינסופי, אינסופי, ואין לנו גם צורך בכולם. אנחנו לא... אני מתרכזת בג'מיני, בצ'אט GPT, לצרכים שלי, לתקשורת ולכל מה שאני צריכה. הסונו והגמא זה גימיק בשבילי, ואני יכולה להירשם לכל דבר כזה. אנחנו נרשמים בעזרת חשבון הגוגל שלנו, הוא ייתן לכם הרבה אופציות, תמיד תבחרו את חשבון הגוגל שלכם, ואתם בעצם יכולים לשחק עם זה, זה פשוט משחק. ואתם יכולים לשחק עם הנכדים שלכם, גם באותה צורה, ולהראות להם מה עשיתם, איזה תמונות יצרתם, וזה מדהים. מה ההבדל בין ג'מיני לצ'אט GPT? אני אישית אוהבת יותר את הצ'אט GPT, הוא יותר רחב. מבחינתי הג'מיני הוא טוב גם. ג'מיני של גוגל. אוקיי? הוא טוב מאוד. תודה רבה. תודה רבה. וזה נחמד מאוד. עדה, לא ענית לי על השאלה הטובה. הייתה לי שאלה טובה, לא קיבלתי תשובה טובה. אוי, נכון. נכון, מסיחים את דעתי, ואני, טוב שאת עומדת על זה, ריקי, אני גאה בך. הנושא של תשובות, סביר להניח, בזמנים שונים, שכשאת תשאלי את אותה שאלה, במקום שאת נמצאת בו כרגע, ואני אשאל אותו במקום שאני נמצאת כרגע, סביר להניח שהתשובות לא יהיו זהות לגמרי. אבל זה גם לא זהה, אם בעוד שעתיים את תשאלי את אותה שאלה, הוא נותן תשובות אחרות. הוא לא נותן את אותה תשובה, אני ניסיתי, הוא לא נותן את אותה. אז זה מעניין, כי אז אתה יכול יותר להיות מדויק, לבחור בין השניים, לצמצם, את תמיד צריכה לעבור על זה. ברור. לעבור על זה ולראות, לקחת בימים שונים, את יכולה לקחת דברים שונים. נכון. אני עושה הצלבה גם עם כלי בינה שונים, אז אני מסתכלת מה ומו, כאילו. נכון. ובעצם זה מאוד מאוד יפה לעשות את זה וליצור את זה, וליהנות מזה. פשוט ליהנות מזה.
כן, אני ביקשתי ממנו לכתוב לי כל מיני סיפורים, בעקבות סיפור במזוודה בחולון, ומצאתי כל מיני סיפורים שונים ומצחיקים, ושידכתי ביניהם, עשיתי מהם משהו אחר. נכון. העבודה הייתה קלה יותר, תן רעיונות. אז מה זה, גילוי נאות, הסיפור האחרון שלי היה בסיפור במזוודה, בשיתוף עם הבינה המלאכותית. אמרתי לו מה אני רוצה, דייקתי אותו, הזזתי אותו, הוא תיקן אותי, אני תיקנתי אותו, ויצא. ריקי, גאווה גדולה, את יכולה להוסיף לו גם לבקש ממנו כתוב לי תמונה, צייר לי תמונה בנושא הזה, והוא יוסיף לך גם תמונה ותציגי אותה. גם זה זה מה עשיתי. שעשיתי. נהדר. בערב הקולינרי צירפתי לך תמונות של ירקות רוקדים או כאלה. כן, כן, ראיתי, ואני גם עשיתי את העץ הנדיב, אז הוא לא כי בספר העץ הנדיב התמונה היא מאוד קודרת, וכשבאתי לילדים לספר להם, לא רציתי להציג להם תמונה כזאת קודרת, אז ביקשתי ממנו לצייר, הוא נתן לי תמונה של עץ עם פנים וזה, וכל מיני דברים כאלה, שעץ נדיב כזה, והילדים ככה היה להם חוויה הרבה יותר טובה מאשר התמונה המקורית בספר. אני חייבת להגיד שזה כיף עד מפחיד. אם אפשר להגדיר את זה ככה, כי לא יודעת מה יהיה מחר עם זה. כן, האמת היא שאני אישית, אני לא כותבת לו שמות, וגם אם אני רוצה, אני לא מביאה לו דברים מהחיים שלי האמיתיים. אני תמיד משנה דברים, אם אני רוצה לשאול משהו, אני תמיד אשנה את זה, כדי שלא יהיה ברור מי אני ואיפה אני נמצאת. כי באמת אנחנו לא יודעים מה בצד השני מקבלים. או מי מקבל את הצד השני, איך שתרצו לראות את זה. כמו שפעם יראו בזהו, זה שיושבים שם אנשים קטנים ועונים לכל אחד. כן, מלאכים קטנים כאלה. אבל זה אינסופי, ואנחנו בעצם, זהו, אנחנו בעצם צריכים להיות שם, כי זה כבר שם, זה כמו הטלפון החכם שהתקדם, וכמו כל דבר שהתקדם, אז אנחנו גם מתקדמים, ואני חושבת שהיום יש לכם כמה כלים להתנסות בהם, גם ה-Chat GPT, תנסו גם את הג'מיני, שזה אותו דבר בדיוק. וכשיגמר לכם הזמן בצ'אט GPT, תעברו לג'מיני. תראו לו שהוא לא יכול לעשות לכם טיזינג. וכן, וככה זה דברים נחמדים, ליצור תמונות, ליצור שירים, ואני אשמח מאוד... אפשר גם לטייל בחו"ל, לצלם תמונה ולהגיד לו איפה אני, והוא מסביר לך כמו מדריך על כל דבר. נכון, את יכולה לבקש ממנו תוכנית טיולים לאיטליה, לרומא. אני מעדיפה תאילנד, אבל גם. את יכולה גם לשאול את אחרים, כן, נהדר, גם בתאילנד. לצערי אנחנו צריכים לסיים. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה עדה, תודה בבית. תודה. בשמחה רבה. תהנו מהדרך. תודה. תודה רבה, היה מעניין מאוד. היה מעניין מאוד. יופי. בשמחה.